Perek Lamed Aleph. הוי היורדים מצרים לעזרה, על סוסים ישענו, ויפתחו על רכב כי רב, ועל פרשים כי עצמו מאוד, ולא שעו על קדוש ישראל, ואת אדוני לא דרשו. וגם הוא חכם ויבא רע, ואת דבריו לא הסיר, וקם על בית מרעים ועל עזרת פועלי אבן. ומצרים אדם ולא אל, וסוסיהם בשר ולא רוח, ואדוני יתה ידו, וחשל עוזר, ונפל עזור, ויחדיו כולם יכליון. כי כה אמר אדוני אלי, כאשר יהגה האריה והכפיר על טרפו, אשר יקרא עליו מלא רועים, מקולם לא יחת, ומהמונם לא יענה, כן ירד אדוני צבאות, לצבו על הר ציון ועל גבעתה. כציפורים עפות, כן יגן אדוני צבאות על ירושלים, גנון והציל פסוח והמליט. שובו לאשר העמיקו שרה בני ישראל, כי ביום ההוא ימאסון איש אלילי חספו ואלילי זהבו, אשר עשו לכם ידיכם חטא. ונפל אשור בחרב לא איש, וחרב לא אדם תאכלנו. ונס לו מפני חרב, ובחוריו למס יהיו, וסלעו ממגור יעבור, וחטו מנס שריו, נאום אדוני, אשר אור לו בציון, ותנור לו בירושלים.